כפיים סוערות ליוסי ורדי. מוזיקה הייתה לפני שבאת, אמר. מי שעה וחצי פה רוקדים. יוסי, תודה, איזה כיף שבאת. חמוד, יופי, בבקשה. אתה קורא לי למה שאני לא אבוא. בוקר טוב לכולם. זה היה הנמר ההזוי והבלתי בזוי. איך הרבצנו חרוז. טוב, קודם כל אני שמח להיות בדפקון הזה. אני רוצה להגיד תודה לפוגל. איפה פוגל? פוגל, תרים יד, איפה אתה? פוגל, תודה רבה על האירוע שנראה להיות מקסים. כל אחד שבא לתעשייה או למקום אחר, מביא אותו את המטען הגנטי התרבותי שהוא קיבל בבית. אני התבקשתי קצת, יותר נכון הצעתי, אולי נדחפתי, אני לא יודע. פוגל, איך נגדיר את זה? לא, פוגל פנה אליי. פנית אליי, בסדר. קצת לספר על המקורות שלי. כמה זמן יש לי, פוגל? יש לך כמה זמן שאתה רוצה. 25 דקות. טוב, אז קודם כל אני אתחיל ככה. נולדתי מעבר לכביש, ממש מעבר לכביש. הרחוב כאן זה שדרות בן ציון. נולדתי בשדרות בן ציון מספר 12, שהגבול של תל אביב היה רחוב ארלוזרוב. אחרי ארלוזרוב היה שכונת סומל של בני דודינו הישמעאליים. ולמדתי פה בבית חינוך לילדי עובדים על יד גן מאיר. למדת באלף? אתה למדת באים אוכל. אני למדתי בהתחלה באים אוכל, אבל התפתחתי כל כך יפה שההורים שלי העבירו אותי לבלי אוכל. אבל המקום שממנו, איך כתב ביאליק, את יודע מאין שאבתי את שירי? לא באל הציפור, וואלה, תאמין לי, איזה בור. המקום שממנו באמת שאבתי את המטען התרבותי היה המסעדה של ההורים שלי. להורים שלי הייתה מסעדה ברחוב שנקין. אבי, בלי שהוא ידע מזה, היה השנקינאי הראשון אולי, או בין השנקינאים הראשונים. ושם רכשתי את הידע שלי, ואני קצת אחלוק איתכם על האובזרבציות. לצערי הרב, אתה קרא לי דבר מאוד לא נעים, וזה לא כתוב, לא חשוב, השארתי את הראשי פרקים בבית, אבל אני פחות או יותר זוכר אותה. תלחש לי. קודם כל, innovation. אז המצב היה כזה, היה צנע במדינת ישראל, בשנות ה-50, קיבלו שש, לא זוכר כמה, איזה כמות קטנה של מזון, קיבלו את זה לפי תלושים, ולהוריי הייתה מסעדה, והם היו צריכים להתמודד עם זה. אז קודם כל, המסעדה של הוריי הייתה המעבדה הראשונה לחדשנות שהכרתי אותה. אמא שלי הייתה בן אדם מאוד קריאטיבי, ולא רק שהיא הייתה בן אדם מאוד קריאטיבית, היא הייתה מחלוצי הביוטכנולוגיה בארץ. עד כמה שזה נשמע מוזר, אמנם היא עלתה מחוץ לארץ אחרי שהיא גמרה אולי 8 כיתות של בית ספר, אבל היא הייתה מחלוצי הביוטכנולוגיה, עובדה לא ידועה. היא ידעה לקחת כל חומר, חצילים, נייר עיתון, עשבים, שאריות מהקציצות של אתמול, ולהפוך את זה לכבד קצוץ. פשוט, זה היה נראה כמו מטבח, אבל בעצם זו הייתה מעבדה לחדשנות ביוטכנולוגית, וגדלנו על כבד קצוץ, שהוא היה קצוץ, בצורה כזאת שאף פעם לא יכולת לעמוד על מה בעצם היה עשוי, ממה הוא היה עשוי. היא גם עסקה במחזור. במחזור, כמו שאתם לוקחים חתיכות תוכנה שכתבתם לפני שנה וקצת Reusable, זה מה שמוכרים. כן. אז אנחנו אכלנו אוכל ממוחזר. זאת אומרת, מה שהיה הבשר של אתמול, שנשאר, הפך לקציצה של היום ול כבד קצוץ של מחר. אז קודם כל למדנו שם innovation. הדבר הבא שלמדנו זה את החשיבות של שמירה על intellectual property. intellectual property זה דבר שאתה צריך להגן עליו בחירוף נפש. לא כתבו פטנטים, אבל השיטה שלה הייתה שהיא הייתה מכניסה קוד מטעה. זאת אומרת, כשהיא הייתה נותנת מתכון, היא תמיד הייתה מוסיפה, אומרת שצריך לשים פלפל כשהיה צריך לשים סוכר, והיא הייתה מוסיפה לכל דבר פטרוזיליה. במתכונים שהייתה מחלקת לחברות שלה. אז בצורה כזאת היא הייתה מגינה על ה-IP שלה, ואף אחד לא ידע לבשל את ה יוסי, החבר'ה פה בפיתוח
עושים בקדור שיוכלו להיכנס בתוך התוכנה. לא, בקדור היא לא הכניסה, אבל הבן הקטן שלי היה מבקש ממנה תמיד שלפחות את ה... את הרצפט, את המתכון לגפילטפיש, תשאיר במעטפה, שאחרי שהיא תמות, מישהו ידע באמת איך עושים את זה. אז זה הדבר השני שלמדתי, ואת כל הדברים האלה לקחתי להייטק. הדבר אולי הכי חשוב שלמדתי במסעדה, זה את החשיבות של התפשטות ויראלית ו-word of mouth. בתל אביב של שנות ה-50 לא היה קיים, לא היו קיימים משרדי פרסום, ולא, או כמעט לא היו קיימים. לא היה קיים פרסום, הודעות וכן הלאה, אף אחד לא היה עושה את זה. ההפצה של המוצר התבססה על מפה לאוזן, ועל מנת לקיים הפצה ויראלית, הדבר החשוב ביותר הייתה חוויית המשתמש. וגם היום במוצרים שמתפשטים ויראליים, אתם תראו תמיד, ויראליים אתם תמיד תראו שתי תכונות, אחד זה חוויית משתמש חזקה, ודבר שני, פשטות. אם זה לא פשוט, אז זה לא יתפשט ויראלית. אם אתם רוצים לעשות משהו יתפשט ויראלי, הוא צריך להיות תכונה חזקה, חשובה לאנשים, ואז אנחנו ראינו באמת שאוכל זה, מי שלא יודע, אוכל זה תכונה חשובה לאנשים, זאת אומרת, בלי אוכל קצת קשה להתקיים, ולפני שנתיים אני הובלתי פאנל בכנס בארצות הברית. ישבו על הבמה שלושה סגני נשיא של חברות אמריקאיות גדולות, ואסי כהן קוראים לחבר הנחמד הזה. אסי כהן היה בקהל, אז ביקשתי ממנו לעלות לבמה בתור משקיע ישראלי ידוע בשם עופר לוי. אז ישבו שלושת האמריקאים, בקהל היו חצי ישראלים, חצי אמריקאים, ו... ממסודרים. אז הוא עלה על הבמה, איכשהו עלה על הבמה, ואמרתי שזה האיש העסקים הידוע, עופר לוי, כל הישראלים התגלגלו על הרצפה, וכל האמריקאים התפלו למה הישראלים צוחקים. אבל מה שחשוב בהקשר שלנו, שאלתי אותו מה התוכניות העסקיות שלו, אז הוא אמר לי שהוא עומד לפתוח סופרמרקט לאוכל, ולחלק את האוכל בחינם. הוא אומר, אוכל זה דבר מאוד חזק, כמו שאמרנו קודם, אז אנשים יבואו לקחת את האוכל בחינם, ואמריקאים ככה הסתכלו, ויביאו את החברים שלהם, זה יתפשט ויראלית, וגם החברים שלהם יבואו לקחת אוכל בחינם, אז הוא ייתן הרבה אוכל בחינם, ותהיה לו הרבה תנועה. אז זה הייתה הצעה שהוא עשה, ישראלים כמובן קיבלו את זה בשמחה, אמריקאים בתימהון, חברי הפאנל בכלל לא ידעו מה קורה. אחר כך שאלתי אותו את השאלה של ה... המודל העסקי, הנה אתם רואים, הנמר יודע, והמודל העסקי, אז הוא החזיר לי במטבע שלי, הוא אמר, המודל העסקי, הוא אומר לי, אנחנו נאסוף את הכתובות אימייל של כל אלה שיבואו לסופרמרקט. כולם יכנסו ל-ICQ. לא, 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 ואחר כך אמרתי לו, ומה אתה עשה עם כתובות האימייל? הוא אומר, אני אמכור אותם ל-AOL. אז... בחיות כפיים סוערות, הנה נסגר המעגל. אז זה היה האוכל כמודל עסקי. אחר כך שאלתי אותו אם הוא חושב שזה יעבוד. אז הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, אני לא חושב בכלל. אחר כך שאלתי אותו גם על היה אז המשבר של החובות באנגליה. שאלתי אותו מה ההצעה שלו לעשות עם החובות הרעים של אמריקה. אז הוא הציע, הוא אמר שאם הוא היה אמריקאי אחראי על זה, הוא היה מייצא את החובות הרעים של אמריקה ליפן, שהם היו מתקנים אותם ומחזירים אותם אחרי שנה בתור חובות טובים. אז האמריקאים גם כן לא בדיוק כל כך, לא כל כך התחברו, אבל בקיצור, הפצה ויראלית, תעשו מוצר עם, ובאמת שם האוכל של אמא שלי יצא למרחקים, והיה לנו, אני צריך להתחיל לסיים, בקושי התחלתי. עוד לא סיפרתי על הנקניקים שאבא שלי תלה במסעדה שהיו עושים מגבס, צבועים באדום. למה לא היה אז הרבה בשר וכן הלאה? אז מבחינת חוויית המשתמש, הוא בשביל לעורר את העניין, הוא תלה נקניקים מאחורי הדוכן שלו, אבל הם היו עשויים מגבס וצבועים באדום. מה שחשוב זה חוויית המשתמש, לא מה מסתתר אחריה. אחר כך לגבי דיו דיליג'נס, אני צריך להוסיף שגם למדתי שם דיו דיליג'נס. אמא שלי הייתה הולכת לשוק הכרמל לקנות דגים, והייתה לוחצת על הדחי של הדג. ואם הוא היה יוצא בחזרה, סימן שהדג טרי, ואם זה היה נשאר שקוע, סימן שהדג
לא תראי, אני מאז כל פעם שאני פוגש את אחד ממנהלי הבנקים בארץ, אני לוחץ על הלחי שלו. לראות, הם כולם יודעים, הם ישר בורחים ממני. זה למדתי מהמסעדה, זה נשאר לי... ואז אתה תופס אותם בעניבה? בעניבה זה קשור למשהו אחר, זה לא קשור למסעדה. אולי אני עוד אוסיף עוד דבר אחד שלמדתי במסעדה, וזה למה אני לא קורא ביזנס פלאנס, מפני שמה שאני ראיתי, תוכניות עסקיות. מי פה כתב אי פעם תוכנית עסקית? תרימו את היד. מתביישים, תרימו. מי כתב קוד? טוב, זה נראה לא, נראה אוכלוסייה נכונה. חבר'ה, כבוד לי לבוא אליכם. על כל פנים, אלה שכתבו ביזנס פלאן יודעים, זה גם מתאים, אני חושב, לדפקון, מפני שביזנס פלאן זה בסך הכל תת ז'אנר של מדע בדיוני. זה מדע בדיוני מלווה במספרים. אז מה שאני למדתי במסעדה של אוריי, שהמשותף לביזנס פלאן ולנקניק, זה רק אלה שלא יודעים איך עושים אותם, מוכנים לאכול אותם. אז זה עוד אחד מהלקחים שלקחתי מהמסעדה של אוריי. אולי עוד דבר אחד, בוטסטרפינג, אתה מרשה לי עוד... הוריי פתחו את המסעדה שאבא שלי חזר ממלחמת השחרור אחרי שלא היה בבית, אני חושב איזה שנתיים או משהו כזה, ואמא שלי פתחה את המסעדה. ההשקעה היא לא הלכה לוויסי, ולא היה לה אנג'לס, ולא היו שם דמי ניהול שמישהו לקח. הם התחילו את זה מזה שהם שכרו איזה חנות קטנה ברחוב שנקין, והתחילו והשקיעו את כל מה שהיה להם ולא היה להם במסעדה, והקימו את הביזנס מלמטה בכוחות עצמם. ואני אחר כך שהקמתי את חברת תקם בשנת 69 יחד עם עוד כמה חברים שלי, מאיר ויורם זיכרונו לברכה, 40 שנה לפני שנה, כן, שפלי הנמר עשה לנו חגיגה גדולה בשואם. כן, שואם עיר הייטק. למה שאלתי אותו למה בשואם? הוא אומר הוא לא היה יכול למצוא מקום יותר זול. למה את זה לא הבאת? למה את זה לא הבאת לשואם? עכשיו שיהיה לכם 50 שנה זה יהיה פה, אוקיי, כי ימותו, הכל כולם ימותו, אז לא צריך מקום גדול. בקיצור, המוסר השכל של כל הסיפור, שכל מה שאנחנו עושים זה לא טכנולוגיה ולא צבא ולא... זה התרבות שאנחנו מביאים מהבית, וזה מביא אותי להרצאה אחרת שלי שאני לא אתן אותה כעת, שהסוד של ההייטק הישראלי, כמו שכבר בטח חלק מכם שמעו אותי אומר הרבה פעמים, זה האמא היהודיה שהיא למדה בבית שלה, והיא דוחפת את מה שהיא למדה לילדים שלה. אולי אני רק אסיים בסיפור אחר. בנוסף לאמא היהודיה, אני תמיד שכחתי את התפקיד של החותנת, שהוא כמו האמא היהודיה, אבל בלי רחמים, אתה יודע. אז הייתי בארצות הברית לפני חודשיים, והייתי שם באיזה ערב עם ג'ו ליברמן, שהיה, אם אתם זוכרים, הוא היה המועמד הראשון היהודי למשרת סגן נשיא ארצות הברית, וריאיינתי אותו, וכשהוא בא לדבר אמרתי לו, תגיד לנו את האמת, האם סוף כל סוף, אחרי כל כך הרבה שנים שמינו אותך למועמד לסגן נשיא, סוף כל סוף החותנת שלך, היהודיה, קיבלה אותך? אז הוא אומר, קיבלה אותי? הוא אומר, הטלפון הראשון שקיבלתי היה מהחותנת שלי, והיא אומרת לי, שוב פעם עבודה זמנית? על כל פנים, תבלו בנעימים בדפקון. דפקון זה צירוף מאוד נחמד של טכנולוגיה, תרבות, מוזיקה. אני חושב שזה נהדר שזה קורה, ומגיע מחיאות כפיים לפלי הנמר. אנחנו צוות חמד, מופיעים בכל מקום. ומי שרוצה את הרצפט של אמא שלי לכבד קצוץ, היא נמצאת למעלה, שיפנה אליה ישירות. ישירות, כן. תודה רבה, יוסי. אל תרד מפה, אתה טיפול. יש לך פה מדרגה. בבקשה. תודה רבה שבאת. שמשיך עד הרבה שנים. בכיף, אז עוד דבר קטן.